שלא יצרו אותך על המהירות. כן, יש לי דוח. כן, גדול. עכשיו תראה, בוא ניקח את זה. גדול. בוא ניקח את זה ונעשה את זה בפעם ראשונה בתפקיד הכללי שלו הרגיל. ואחר כך בפעם השנייה שזה יחזור בזה, נעשה את זה עם טרצות. בפעם השנייה אחרי פזמון ראשון. בסדר, ובאמצע כאלה כל מיני מוטיבים כאלה של תשובות. שלא תשובות. מוכר, אני אשמח את זה. רגע. שנייה אחת. בבקשה.